הלוואי שהיינו ארגון טרור. תראו לי נאצי עשרות פעמים וגזען פשיסט. אני גאה בבוקשה. גאה. גילד! שר הביטחון חתם לפני דקות אחדות על צווי מעצר מנהלי נגד שלושה פעילי כך. מי שיעיז לשלוח חייל עם נשק כלפי יהודי, זה יהיה הסוף שלו. עשיתי טעות. פגעתי בבן שלי. ניצלו אותו, השתמשו בו. אמרתי לו שביום שהוא ירצה לדעת, אז אני אספר לו את הכל. אני רוצה להבין מי אני. איפה יש לי סרט שלך תינוק, שהרב כהנא מחזיק אותך. This little boy here, he could have been throwing rocks now at Jews if we hadn't taken him and his mother away. אני גידלתי אותך כי תאהבתי בך. אני נמצא כאילו במין דיסוננס כזה כל החיים. אני כאן או כאן?